שלום חברים, אז הפעם נסביר איך לגרום לה לעזוב אותו למענך. איך לגרום לו לעזוב אותו, לעזוב אותה למענך. מה הכוונה? אתה רוצה מישהי שיש לה מישהו אחר. איך זה יכול להיות שיש לה מישהו אחר? יש לה מישהו אחר, מה לעשות? ואתה רוצה לגרום לה לעזוב אותו ולהיות איתך. יכול להיות שהייתה האקסית שלך והייתם ביחד ונפרדתם והיא הכירה מישהו חדש, ויכול להיות שהיא אף פעם לא הייתה איתך והיא כבר עכשיו עם מישהו אחר, ויכול גם להיות שהיא נשואה איתו באושר ובאושר. יכול להיות המון דברים, אבל אני כרגע מסביר את החוק, איך זה עובד, שתבינו איך זה עובד, אוקיי? אז אני כרגע אסביר מה אתה צריך לעשות כדי לגרום לה לעזוב אותו בשביל להיות איתך, ומה את צריכה לעשות כדי לגרום לה, כדי לגרום לו לעזוב אותה כדי להיות איתך, שזה בעצם גם להסביר מה אתה צריך לעשות כדי לגרום לה, אם אתה נמצא עם מישהי, אם אתה נמצא עם מישהי, מה אתה צריך לעשות כדי שהיא לא תעזוב אותך ותהיה איתו. אם את נמצאת עם מישהו, מה את צריכה לעשות כדי לגרום למישהו להיות איתך ולא לעזוב אותך בשביל להיות איתה. בקיצור, אני אסביר את הסיפור של איך זה עובד. אז בוא נסביר. ניתן דוגמה אחת ואחר כך כל אחד יכול לעשות את כל ההשלכות על המקרה שלו. אז איך זה עובד? בן אדם רוצה להרגיש טוב. אוקיי, הבחורה רוצה להרגיש טוב. כל בן אדם רוצה להרגיש טוב וכמה שיותר טוב. הבחורה נמצאת איתו ולא איתך, כי היא חושבת שאיתו יכול להיות לטוב יותר ממה שהיא חושבת שאיתך יכול להיות לטוב. עד כאן זה הגיוני. עוד פעם, הבחורה נמצאת איתו ולא איתך, כי היא חושבת שאיתו יכול להיות לה טוב יותר ממה שהיא חושבת שאיתך יכול להיות לה טוב. עכשיו, במה תלוי אם הבחורה תחשוב שאיתו יכול להיות לה טוב? ומה זה תלוי? זה תלוי בכמה שהוא ימלא את הרצון שלה. זאת אומרת, יש לה רצונות, יש לה ציפיות מהזוגיות איתו. ככל שהוא ממלא יותר את הרצונות שלה, ככה היא יותר חושבת שטוב לה איתו. ולכן מה שאנחנו צריכים לעשות כדי לגרום לה לעזוב אותו ולהיות איתך, אנחנו קודם כל צריכים לגרום לה לא לרצות אותו. איך אנחנו גורמים לה לא לרצות אותו? אנחנו גורמים לה לרצות ממנו דברים שהוא לא נותן לה. עוד פעם, איך אנחנו נגרום לה לא לרצות אותו? איך נעשה את זה? על ידי שנגרום לה לרצות ממנו דברים שהוא לא יכול לתת לה, שהוא לא יכול לתת לה, שהוא לא נותן לה וכו' וכו'. ואני רק אסביר ואומר שהרבה פעמים יש פה גם תרמית. מה התרמית? התרמית היא כזאת, את נמצאת בזוגיות עם מישהו שהוא נותן לך דברים מסוימים, ואת חושבת שמישהו אחר נגיד יכול לתת לך דברים יותר טובים, ויכול להיות שאת בכלל מרמת עצמך, שזה גם נושא אחר. שלפעמים נגיד בן אדם מתחיל לנהל רומן, הוא בזוגיות והוא מתחיל לנהל רומן, ואז הוא חושב, ואז הוא מתחיל לצפות שהוא יקבל מהבן זוג שלו, מהבת זוג שלו, את מה שהוא מקבל מהרומן שהוא מנהל. אבל רומן ב-99% מהמקרים יהיה יותר טוב מאשר המציאות, כי רומן זה זמני. זאת אומרת, לא נמצאים כל יום כל היום ביחד, אין מחויבות. אבל ברגע שנהיים שני בני זוג ביחד, אוטומטית אנשים פחות מרוצים, אבל זה נושא אחר. שהמהות של זה היא שיכול להיות שאת או שמישהו חושב שהוא יכול לקבל ממישהו אחר יותר טוב ממה שהוא מקבל מהבן זוג שלו, מהבן זוג שלה, וזה שקר. אבל בואו נחזור לנושא הקודם, כי יש עוד פעם המון היבטים, המון הקשרים. אז איך אנחנו גורמים לה לעזוב אותו? אנחנו צריכים לגרום לה לרצות ממנו דברים שהוא לא נותן לה. איך אנחנו עושים את זה? במה תלוי מה היא רוצה ממנו? במה תלוי מה היא רוצה ממנו? איך אנחנו שותלים לה למוח שלה לרצות ממנו דברים שהוא לא נותן לה? איך אנחנו עושים את זה? אז במה תלוי מה היא רוצה ממנו? זה תלוי במה שהיא חושבת שהיא יכולה להשיג. בן אדם רוצה כמה שיותר, ובן אדם תמיד רוצה את הדילה יותר טוב. בן אדם שמרוויח 10,000 שקלים, האם הוא ירצה עבודה של 20,000 שקלים? כן. האם הוא יהיה מרוצה בעבודה של 20,000 שקלים? כן. עד שהוא יחשוב שהוא יכול להרוויח 50. כשהוא יחשוב שהוא יכול להרוויח 50, הוא לא ירצה את העבודה של ה-20. וזה בעצם אומר שאם אתה רוצה לגרום לה להיפרד ממנו,
את צריך שהיא תרצה ממנו דברים שהוא לא נותן לה. ואיך עושים את זה? על ידי שגורמים לה לרצות לקבל ממנו יותר ממה שהוא נותן לה. ואיך עושים את זה? על ידי שגורמים לה לחשוב שיש לה אלטרנטיבה יותר טובה ממנו. שמה זה אומר? שזה אומר שאתה צריך להעביר לתודעה שלה מחשבה. איך עושים את זה? תכף נסביר. אתה צריך להעביר לתודעה שלה מחשבה שאומרת את יכולה לקבל בן זוג יותר טובה בן זוג שלך. אם לדוגמה בן זוג שלה יש לו יתרונות מסוימים וחסרונות מסוימים, אז אם אתה תגרום לבחורה הזאת לחשוב שלך יש יתרונות שאין לה בן זוג שלה, ותגרום לה, ואתה תגרום לה לחשוב שאתה רוצה אותה, והיא תחשוב, היא תחשוב שהיא יכולה לקבל אותך ולקבל ממך הרבה יותר טוב ממה שהיא יכולה לקבל ממנו, אוטומטית היא תתחיל לרצות ממנו דברים שהיא לא מקבלת ממנו, ואז אוטומטית הם ייפרדו. ואחרי שהם ייפרדו, יכול להיות שהיא תהיה איתך, אם היא חושבת שיהיה לה טוב איתך, אבל היא בטוח תריב איתו, זה בטוח. אני אסביר שוב, במה תלוי אם היא תריב איתו, במה תלוי אם היא תעזוב אותו? בשביל לעזוב אותו היא צריכה לריב איתו. בשביל לריב איתו היא צריכה לרצות ממנו דברים שהוא לא נותן לה. ככה זה עובד העולם. במה תלוי אם היא תריב איתו? במה תלוי אם אשתך תריב איתך? במה תלוי אם אתה תריב עם אשתך? במה זה תלוי אם את תריב איתו? במה תלוי אם את רבה איתו? אם הוא רב איתך? אם אתם רבים אחד לשני? במה זה תלוי? אז אם היא רבה איתו, זה תלוי בזה שהיא רוצה ממנו דברים שהוא לא יכול לתת לה. ובמה תלוי מה היא רוצה? במה שהיא חושבת שהיא יכולה לקבל. זאת אומרת, אם אתה חושב שאתה יכול לקבל עסקה יותר טובה ממה שיש לך, אז אתה תרצה עסקה יותר טובה ממה שיש לך. זה הסיפור כולו מתחילתו ועד סופו. ולכן אם אנחנו נגרום לה, למישהו, או אם מישהו יגרום לכם לחשוב שאתם יכולים לקבל עסקה יותר טובה ממה שיש לכם, אוטומטית אתם תתחילו להתלונן על העסקה הנוכחית. תתחילו להגיד, אתה לא אוהב אותי, אתה לא נותן לי, אתה לא פה, אתה לא שם, ואוטומטית תתחילו מריבות כאלה ואחרות על משהו. אני לא אסביר עכשיו איך המוח עובד, כי יש בזה עוד עמקויות. נגיד שהיא חושבת שהיא יכולה לקבל ממך משהו מסוים. כשהיא תריב איתו, היא לא תגיד לו למה אתה לא נותן לי את מה שהוא נותן לי. היא תריב איתו בכלל על דברים אחרים, ובתת מודע שלה היא רבה איתו כי היא לא רוצה אותו, והיא לא רוצה אותו בגלל שהיא רוצה לקבל דברים אחרים. יש, זה לא דווקא באופן שקוף. זאת אומרת, נגיד שאתה תגיד לה, אני אתן לך כל יום משהו. לא, והוא לא נותן לה. לא בהכרח שהיא תבוא לה ותגיד לו למה אתה לא נותן לי את זה. יכול להיות שבכלל תריב איתו על משהו אחר שהוא כן נותן לה, והיא תגיד לו, אתה לא נותן לי את זה מספיק, ובתת מודע, כשהיא רבה איתו, זה בגלל שהיא רוצה לקבל ממך את מה שהיא חושבת שאתה יכול לתת לה. מה זה אומר פרקטית? זה אומר שאתם צריכים להעביר מסר לבחורה, אני רוצה אותך, אני אשמח להיות איתך, ויש לי יתרונות שאין לבחור שאת נמצאת איתו. ואיך עושים את זה? כבר כל מקרה לגופו, להעביר מסרים בצורה כזו או אחרת, באופן ישיר, באופן עקיף, כל מקרה לגופו. אפשר לחזר אחריה, אפשר לדבר איתה, אפשר לא לדבר איתה. איך עכשיו להעביר את המסר? זה לא משנה. אבל המהות היא, אתה צריך להעביר מסר למוח שלה, שהיא תחשוב שיש מישהו בעולם, שיש לה דיל יותר טובה בן זוג שלה. יש לה דיל יותר טובה בן זוג שלה. הבן זוג שלך מציע לך X, Y, Z. אני מציע לך X, Y, Z, A, B, C, D וכו'. יותר. דיל יותר טוב. ואיך עושים את זה? אז כמו שאמרתי, יש כל מיני דרכים, אבל זה הרעיון הכללי. זאת אומרת, אתה צריך לעשות רשימה, מה הדברים שאתה חושב, מה הדברים שאתה חושב שהיא לא מקבלת מהבן זוג שלה, ולהראות שיש לך את הדברים האלה שאין, לא. ודבר נוסף, מה הדברים שאתה חושב שהיא חושבת שאין לך, נגיד שזה אקסט שלך, שהיא חושבת שאתה לא מספיק, לא יודע, לא מספיק משכיל, נניח. היא חושבת, נגיד, שיש לך כסף ואתה לא משכיל. אז היא לקחה מישהו משכיל שאין לו כסף, נניח. אז אתה צריך לשדר לה גם שיש לך כסף וגם שאתה משכיל. אז בעצם אתה גם מראה לה את היתרונות שיש לך שאין לו, ואתה גם את החסרונות שהיא חושבת שיש לך, אתה מראה שיש לך את, שזה בעצם יתרונות. זאת אומרת, אם נגיד היא חושבת שאתה לא משכיל, ועכשיו אתה תשדר לאיכשהו שאתה משכיל, אז בעצם היא אומרת, רגע, יש לי פה עסקה יותר טובה, מישהו שהוא גם משכיל נגיד, וגם יש לו כסף. אוקיי? עכשיו, ברגע שהיא תחשוב, ברגע שבן אדם חושב שיש לו אפשרות יותר טובה, ברגע שאת חושבת שיש מישהו בעולם כולו שיכול להביא לך דיל
יותר טוב מאשר מה שאת מקבלת כרגע. ברגע שאתה חושב שיש מישהי שיכולה לתת לך יותר מה שאתה מקבל, ברגע שאשתך תחשוב שיכולה לקבל משהו יותר טוב מה שאתה נותן לה, היא אוטומטית תתחיל לריב איתך. ולא בהכרח שהיא תריב איתך בדוח, לא בהכרח שהיא תריב איתך ישר ותגיד לך למה אתה לא נותן לי ככה וככה. יכול להיות שהיא תריב איתך בכלל לדברים אחרים, אבל בתת מודע היא רבה איתך בגלל שהיא חושבת שיש משהו יותר טוב. אני אתן דוגמה נוספת. נגיד, גבר ואישה הולכים ברחוב, הבחור נגיד רואה בחורה שהוא חושב שהיא יותר יפה מהחברה שלו, ואז אחר כך הם באים לבית והוא מתחיל לריב איתה, ואז היא מתפלה למה הוא רב איתה. את יודעת למה הוא רב איתך? כי הוא רואה מישהו יותר יפה ממך, והוא רוצה אותה, והוא חושב שהוא יכול להשיג אותה, ואז הוא מבואס ממך שאת נראית. ואז בגלל זה הוא מתחיל לריב איתך על האוכל שאת מכינה. נגיד, למה הוא רב איתך על האוכל? כי הוא מחפש אותך. למה הוא מחפש אותך? כי הוא חושב, כי הוא לא מרוצה ממך. למה הוא לא מרוצה ממך? כי הוא רוצה מישהו יותר יפה. כך עובד המוח. ברגע שהוא חושב שהוא יכול לקבל עסקה יותר טובה, אוטומטית הוא יתחיל לריב איתך על כל מיני דברים. היא חושבת שהיא תקבל עסקה יותר טובה ממה שיש לה, היא תתחיל לריב איתו על כל מיני דברים וכו' וכו'. אבל מה זה בעצם אומר? זה אומר שהתהליך לגרום לשני אנשים להיפרד הוא הרבה יותר קשה והרבה יותר מסובך מאשר נגיד בחורה רווקה. כי אם היא רווקה, היא פנויה, אז היא פנויה רגשית, אפשר להתחיל איתה. אבל ברגע שהיא בזוגיות וטוב לה בזוגיות, אם היא בזוגיות ורע לה, הרבה פעמים יותר קל להשיג אותה, כי היא נמצאת עם מפלצת, וכל מה שאתה תעשה טיפה טוב, היא תרצה אותך. אבל ברגע שנגיד נמצאת בזוגיות וטוב לה, אז יכול להיות שזה יהיה הרבה יותר קשה להשיג אותה. אבל עדיין זה אפשרי. איך זה אפשרי? זה תהליך. קודם כל צריך לגרום לה לריב איתו, אחרי שגרום לה לריב איתו, היא יכולה לבוא אליך. אבל איך לגרום לה לריב איתו? על ידי שמגדילים את הציפיות שלה ממנו. ואיך גורמים לה להגדיל את הציפיות שלה ממנו? על ידי שהרצון שלה גדל, על ידי שהיא חושבת שיש לה עוד אפשרויות. זה כל הסיפור. עכשיו, יש אנשים שכועסים על זה שאני מסביר את זה, שאני אומרים שאני מעודד אנשים להיפרד אחד מהשני, או דברים כאלה. זה ממש לא הכיוון, ממש לא החשיבה, ממש ממש לא. אני מסביר את הדברים כמו שהם, וכל אחד יכול לעשות איתם מה שהוא רוצה. מה שאני מסביר כרגע זה שיטה, איך אתה יכול לגרום לה לעזוב אותו להיות איתך, איך אתה יכול לגרום לאשתך לא לעזוב אותך ולא להיות עם מישהו אחר, איך המוח שלך עובד כשאתה רוצה לעזוב מישהי בשביל להיות עם מישהי אחרת, להבין את התהליך איך הוא עובד. וגם יש היבט שאומר, אם עכשיו אתה רוצה עסקה מסוימת ומישהו אחר לקח את העסקה הזאת במקומך, ואתה עכשיו רוצה לגרום לספק או ללקוח שיבוא להיות לקוח שלך במקום שיהיה לקוח של מישהו אחר, איך עושים את זה? אם אתה מוכר מוצרים ויש לקוח שהלך ועזב אותך, הלך לספק אחר, מה אתה צריך לעשות? לחזר אחרי הלקוח, לגרום ללקוח לחשוב שיש לו עסקה יותר טובה, אז הוא יחזור אליך. זה כל הסיפור, זה לא מסובך הרבה מעבר לזה. צריך לדעת לעשות את זה בחוכמה, אבל זה כל הסיפור כולו. בקיצור חברים, אני מסביר את החוקים, אנשים תמיד רוצים שיהיה להם כמה שיותר טוב, וזה הם רוצים יותר מכל. ברגע שבן אדם חושב שהוא יכול לקבל משהו יותר טוב ממה שיש לו, אוטומטית הוא מתחיל לריב עם מישהו נמצא איתו. מתחיל לריב, אחרי שהוא יריב, הוא ייפרד. אחרי שהוא ייפרד, הוא יכול לעבור להיות איתך. וכמו שניתן להבין, לא מדובר פה על תהליך של דקה, לא מדובר פה על תהליך של שתי דקות, זה יכול לקחת זמן, אבל אנשים רבים מתישהו, אנשים יכולים לריב מתישהו, אנשים יכולים להיפרד, והאקסיט שלך יכולה לחזור אליך, למרות שהיא עזבה אותך לטובת מישהו אחר, כי בדיוק כמו שהיא עזבה אותך, היא גם יכולה לעזוב אותו, ובדיוק כמו שהיא בגדה בך, היא יכולה לבגוד בו, וכו' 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 וכו'. ומה שמשנה הדבר היחיד, זה מה שאמרתי זה נכון או לא, ומי שמפריע לו מה שאמרתי, כי הוא מפחד שעכשיו אנשים יעזבו אותו, יבגדו בו, זאת בעיה שלו. אם אתה לא רוצה שאשתך תעזוב אותך, תשתפר. את לא רוצה שבעליך יעזוב אותך, תשתפרי. אתה לא יודע איך להשתפר, תאהב את עצמך, ומי שאוהב אותך יאהב אותך, ומי שלא אוהב אותך לא יאהב אותך. כי בסוף, מי שלא רוצה אותך, שלא יהיה איתך. מה אכפת לך? מי אמר בכלל שאתה צריך מישהו? קיצור חברים, תחשבו על זה. נדע נוסף, אפשר להיכנס לאתר לכתוב איך לגרום לה לעזוב אותו, מה לעשות אם יש לה מישהו, איך לגרום לו לא לעזוב אותך, איך לגרום לה לא לעזוב אותך, למה היא בוגדת בך, איך לגרום לה לא לבגוד בך, איך לגרום לו לבגוד בה, איך לגרום להם לבגוד בהם, איך לגרום, איך לסכסך בינו לבינה, איך לסכסך בינה לבינו, מה לעשות אם יש לה מישהו, מה לעשות אם יש לו מישהי, הוא התחיל לצאת עם מישהי, התחיל לצאת עם מישהו, איך להחזיר אהבה, החזרת אהבה, כל מה שעולה בדעתכם, בכל הקשר, בכל היבט, בכל נושא, אפשר להיכנס לאתר ולקבל מידע נוסף, שיהיה בהצלחה.